לכם שצריכים זה לברוח. כבר... חורף, התחלת 42 יותר, כן? ומודיעים לכם שאתם צריכים לברוח כי מחפשים אחרי יהודים שברחו מפולין. כן. כן, אז ומה קורה? אלו שתפסו, אז לקחו אותם לבודפסט לטולנד לאגר. כן, ומה קורה עם המשפחה שלך? עם המשפחה שלי אחרי 3 ימים הגענו בחזרה הביתה וזהו, ואחר כך לא נגעו. כבר עד שלא... עד 44. עד 44. כן. אז בזה מסתיים כן. הסיפור של שנת 41. כן. כן. אני עברתי ב-41, עברתי עוד הרבה יותר כמו בלאגר. כן. שם קיבלנו לפחות חתיכת לחם, קיבלנו קצת אוכל, ופה לא קיבלנו שום דבר ולא נתנו לנו שום דבר. היינו רעבים, התעללו בנו מאוד הרבה. ההתעללות הייתה במיוחד של האוקראינים. האוקראינים, כן. בסוף היה זה שהיה גסטאפו, אבל זה היה עוד שם שאמא הייתה לה הגשר, אז אחותי בת 8 נפלה, אמא התחבאה עם אחותי בין הקוצים, אז אחותי התגלשה ונפלה בנהר ושטה. אז שם היה אחד גם מהכפר שלנו, הוא היה אופה לחם. אז הגרמני אומר לו שילך אחרי דלתין, שילך לדלתין, כי שם עשו גטו. אז הוא אמר לה, meine liebe Herren, wir laufen, nur ich will nehmen mein Kind, ist in Wasser. אז הוא הלך, אמא ישבה שם מחובה, והוא הלך להוציא את אחותי מהמים, ואחר כך כבר אמא קמה והם עשו עצמם שהם הולכים לשם, כשהגסטאפו נסע עם האוטו, אז הם שינו את הכיוון והלכו הלאה. כן. והגרמנים, אנשי גסטאפו, לא עשו כלום לאמא. הרביצו לה. הם הצליחו כן להרביץ לה, כי אמרת שהיא התחבאה. קודם על הגשר היא קיבלה מכות, אחרי הגשר היא התחבאה עוד. כי היא ידעה שאנחנו איננו, אז היא לא רצתה ללכת קדימה, אז היא התחבאה, ואחרי זה הגסטאפו אמרה שילכו אחרי דלתין, אז הוא לקח את הילדה מהמים. ועשו את עצמם כאילו הולכים לדלתין, ואחר כך חזרו והלכו לפלניץ ולגבול. מאוד הרבה התעללו בנו. היית גם אז ילדה קטנה. ב-44 כבר היית בת 18. כשהלכתי ללאגר הייתי בת 17. בת 17, כן. טוב, פייגה. תודה רבה. את רוצה עוד להגיד איזה משפט, משהו, לסכם את הכל? תראי, מהמשפחה שלי אני נשארתי לבד. הדודה שלי, אחותי, אמא שלי, הוציאו לפולניה, לקמנץ פודולסק, ושם הם חפרו בור, נתנו להם זה, וחפרו בור, ואת כולם הרגו שם. שם הלכה דודה עם 7 ילדים. והיה לי דודה, האחות הצעירה בנרסניצה גם הלכה ללאגר עם 2 ילדים. האחות מטיאצ'בה לא נשאר אף אחד, הלכה גם בלאגר. אלה כולם אחיות של אמא. כל האחיות של אמא הלכו ללאגר ולא חזר אף אחד. מכל המשפחה אף אחד לא חזר. סיפרתי לך שהדוד חזר ובא פה לארץ, היה שומר והרגו אותו. אשתו גם הלכה ללאגר ולא חזרה, עם הילדים לא נשארו אף אחד, ככה
יש הרבה משפחות שלא חזרו, אף אחד אף פעם לא ידעו מהם שום דבר. אני אנקטים לא יכולה למלות כי אני לא זוכרת את השמות, את השם משפחה של הגברים. אני יודעת את השם, אבל השם משפחה אני לא זוכרת. הייתי עוד קטנה, ילדה קטנה, את השמות של הילדים גם לא זוכרת את כולם. אז באנקטים מבקשים את השם ואת הגיל ואת הכל, אבל אני לא יכולה ככה אני יכולה להגיד, קצת אני זוכרת, אבל לא את כולם. אם את רוצה לרשום, אני יכולה לספר לך עליהם, אם לא... אז אנחנו נרשום ותעבירי את זה ליד ושם. מה? תעבירי את השמות שלהם, את לא רשמת את השמות שלהם אף פעם ביד ושם. אני נתתי של המשפחה שלי, כן. נתתי ליד ושם, שלהם אני לא נתתי. כן, כן. אוקיי. אז פייגה, תודה רבה. אין לו זמן. שנהיו בריאים, שלא נדע כבר צרות כאלו. נכון.